היוש, ברוכים הבאים לעוד ולוג. אני בדיוק יצאתי מהמקלחת. כמו שאפשר לראות, המצב בפנים כבר יותר טוב. עברו סך הכל יומיים מאז הטיפול. אני רגע אסתרק ברשותכן. אגב, התחלתי להשתמש, כאילו כבר ניסיתי בעבר, את המוצרים של המיקה, את השמפו, את המרכך. ניסיתי את המוס, את השמפו יבש ואת המתיר קשרים. חייבת לציין שכל המוצרים שלהם לשיער פשוט מעולים. באמת אני זוכרת לפני חודש בערך קיבלתי חבילה עם מוצרים שלהם, לדעתי גם הראיתי לכן. בקיצור, קיבלתי שמפו מרכך ומסכה ובושם לשיער, אז אני כבר תקופה משתמשת בשמפו ובמרכך. בכללים אתן מכירות את הניחוחות של המיקה, יש להם ריח מאוד מאוד מיוחד שנשאר על השיער, ואני אביא את הבושם. ואני חייבת לציין, פשוט נשאר כל היום, אני בכוונה ניסיתי אותו כבר כמה פעמים. אתן שמות על השיער, אתן חוזרות בערב הביתה, ועדיין יש לכן ריח, שזה מדהים. אני מנסה עכשיו להשיג לנו קוד הטבה לכל האתר שלהם, אז אם אני אשיג עד שהוולוג הזה עולה, אני אקפיץ לכן פה, ואני אשאיר לכן לינק בתיבת המידע. באמת, מוצרים מדהימים, ואני חושבת שכל מי שמכירה את המיקה חושבת ככה, ומי שלא מכירה, אז חייבת לנסות. מזה רציתי להראות לכן שקנינו מראה חדשה לחדר. תנסו להתעלם מהבלגן, אבל זו המראה, היא מאיקאה. המחיר שלה די סבבה, היא עולה 300 והיא ממש גדולה, וטל אמור לתלות אותה, הוא הבטיח לי שהיום הוא תולה אותה, ובינתיים זה המצב. אז אני מאוד מקווה שזה יקרה היום, כי נראה לי שהוא שכח. טל, מה? אתה זוכר שאמרת לי שתתלה את המראה היום? בסדר. נו, ביי. זהו, קיצר, בבלוג הקודם אמרתי לכן שיש לי עוד כמה חבילות להראות לכן שלא הראיתי לכן, אז אני אראה לכן עכשיו ככה בזריז. חבילה ראשונה, חבילה של קליניק, קיבלתי פה מארז ואת הבלם להסרת איפור. אני חושבת שזה תכלס בסגנון של אסתי לאודר שיש לי, שמעתי עליו הרבה המלצות, אני אנסה אותו ברגע שאני אסיים של אסתי לאודר, כי אני לא רואה טעם בעצם לפתוח את שניהם, חבל, הוא מספיק באמת להרבה זמן. וקיבלתי פה מארז, בואו נראה. אז קודם כל יש פה קרם פנים וצוואר, הוא כזה מחולק לשתיים, דקה אני אראה לכן. אתן רואות צד אחד בעצם לפנים וצד אחד לצוואר, נראה ככה. הבקבוקון הכתום הזה זה תכשיר לאור הפנים עם 10% ויטמין C, מתאים לכל סוגי האור, וזה בעצם כאילו דוגמית, אין פה הרבה חומר, אז זה מין דוגמית כזאת שאפשר לנסות. ויש פה סרום ויטמין C. אני מודה שכרגע אני לא הולכת להתחיל להשתמש במוצרים האלה. אני כבר קרוב לחצי שנה משתמשת במוצרים של אסתי לאודר לטיפוח. קרם לילה של קליניק אני משתמשת כבר כמה חודשים, אבל אני כרגע מנסה שגרה קצת שונה. האמת שזה מוצרים שאני כבר מכירה, שהייתי משתמשת בעבר, וככה בא לי קצת לגוון. אני חושבת שזה חשוב גם בשבילי וגם בשבילכן, שלא כל פעם תראו את אותם המותגים ואותם המוצרים, אבל אני כן מראה לכם מה הם שולחים לי. אז זה בלי חוות דעת, כי לא ניסיתי, אבל מראה לכם בעצם את מה שקיבלתי. בכללי אגב יותר משתלם לקנות במארזים, כי נגיד הקרם הזה עולה באותו מחיר כמו שהוא עולה עם המארז, ואתן מקבלות פה עוד שני מוצרים להתנסות, אז זה בכללי ככה, חבל על הכסף שלכן, תקנו במארזים, תנסו עוד מוצרים, אם תאהבו רווחתן, מה אכפת לכן, זה בחינם. ונעבור לחבילה הבאה. אז קיבלתי פה מארז כזה של בשמים, מותג שקוראים לו מיס קיי. זה מותג בוטיק שהגיע מאיטליה, הוא נמכר בסופר פארם, באתר ובסניפים. ניחוחות מאוד קיציים כאלה, פרחוניים, אני מאוד אהבתי את הבושם הזה, הבלוסום בליס. אני אוהבת גם שהם באים בגודל שהוא יחסית קטן, כאילו תראו. אם אני מחזיקה את זה ביד, תבינו את הגודל, אפשר לזרוק את זה בתיק, אני מאוד אוהבת את זה, שככה באמצע היום אפשר לרענן את עצמך, לשים עוד טיפה ריח, אם את בדרך לפגישה, או ממקום למקום, זה ממש ממש נחמד שאפשר ככה להטיז עוד טיפה מהניחוח, אז אני אוהבת שזה מגיע בגודל קטן, אבל לא קטן מדי. כי בסוף הוא לא ממש פיצי, כן, יש פה חומר, 25 מיל. זהו, וממש אהבתי את המארז, כזה חמוד וצבעוני, מתה על זה. וחבילה האחרונה שאני אראה לכם היום זה מאסי. משיקו קולקציה קיצית חדשה עם 10 גוונים, ויש לי פה 6 גוונים מהממים. מה שמיוחד בלאקים האלה זה שזה בעצם מגיע צבע טופ ומייבש, כאילו בלאק אחד, אז זה אמור להתייבש ממש ממש מהר. את הלאקים האלה לא ניסיתי, אבל כן ניסיתי
עשיתי לקים של אסי בכללי עם הטופ, וזה החזיק לי מעולה. כרגע אני עם ג'ל, כמו שאתן יודעות, החזרתי, אבל הלקים שלהם מעולים, והחלטתי האמת לפנק את אחת מכן במערז הזה. אתן הרבה פעמים אומרות לי שיש לי הרבה פעילויות שזה גם לאינסטגרם וגם ליוטיוב, והרבה מכן אין להם אינסטגרם, אז החלטתי שהפעם אני אעשה פעילות ככה על המערז הכיפי הזה, רק פה לצופות שלי ביוטיוב. בעצם אחת מכן תזכה במערז. מה שאתן צריכות לעשות זה להיות מנויות לערוץ, להפעיל את הפעמון ולכתוב לי למטה שאתן משתתפות. בבלוג הבא אני אבחר בתגובה הזוכה, אני אקפיץ אותה פה ואתן תראו, ומי שתזכה תיצור איתי קשר, וככה סתם נראה לי זה כיף ומפנק, אז אני מקווה שתשתתפו. זהו, חוץ מזה, אנחנו אחרי ארוחת צהריים, כמו שאמרתי, אני אחרי מקלחת, ואני אלך עכשיו לעבוד על כמה דברים שיש לי בלימודים, כי אני באמת לא מספיקה הכל במהלך השבוע, אני חייבת לתקתק את זה עכשיו בסופש, כל עוד אני בבית. זהו, אחרי זה סתם כזה לראות קצת סדרות, להתפנק במיטה, נראה לי שכולנו צריכים את זה, אני את הסופשים לגמרי מנצלת בשביל זה. זהו, אז אני אחזור אליכן יותר מאוחר. טוב, אז חזרתי עכשיו מהעבודה, איזה מזג אוויר כיפי, כאילו עוד לא חם מדי, אני בכלל, אני אוהבת קיץ, אבל עוד לא חם מדי, אבל אני כבר כן יכולה לשים קצר, ובגלל שאני במשרד, אז אני יכולה לשים מכנס ארוך, חולצה קצרה, ולא חם לי, ולא קר לי, נעים לי. סתם רציתי לקפוץ לבלוג, להגיד לכם שלום. קודם כל, טל תלה את המראה, יאמר לזכותו, ביום שישי הוא עמד במילה שלו, ותלה אותה. אז הנה אני, וזו המראה, היא ממש גדולה, אז זה סופר כיף לי, כי גם עכשיו שאני מצלמת לכן מה לבשתי השבוע, ובכללי כשאני מצלמת סלפי וסטורי, אז זה נראה הרבה יותר טוב ככה. המראה היא הייתה ממש צרה וזה הרבה פחות יפה, אז בעיניי זה מושלם, והמחיר שלה סבבה ביחס למה שראיתי בחנויות אחרות. קנינו אותה באיקאה והיא עלתה 300 שקלים. בלי קשר, רציתי להמליץ לכן על האודם שעליי עכשיו. אני עם אודם של קיקו מילאנו, וזה האודם הזה. בעצם לסדרה קוראים פאודר פאוור, נראה לי שזה מאוד דומה לסדרה של מק, הפאודר קיס. בעצם המראה הוא מט כמו שאתן רואות, אבל זה מרגיש שפתון רגיל, בעצם זה לא מתייבש על השפתיים, והגוון היסטרי. אני לא יודעת כאילו עכשיו עם התאורה, כי כבר ערב, עד כמה הגוון הזה עובר, אבל העליתי גם בסטוריס אצלי, אתן יכולות להיכנס לראות, עשיתי סוואץ' בלי פילטרים, והוא ניוד מושלם, ניוד טיפה כהה, זה הצבע האהוב עליי. זה גוון 03, קיבלתי את זה בהשקה שהייתה לנו של חנות בנצרת, אני באתי מהיחץ והם פשוט פינקו אותי, ואהבתי על האודם הזה. הביאו לי גם עיפרון שפתיים תואם, שאני מתה על תוחמים, והתוחמים של קיקו מעולים, הם חימתיים כאלה וכיפים, ואני לא מוצאת אותו. באמת, זה ממש ממש מבאס, אני לא מצליחה להבין איפה דחפתי אותו. אני זוכרת ששמתי אותו בתיק להשקה של SR, ומאז נעלמו עקבותיו, וזה סופר מבאס. חוץ מזה, איזה עצבים הסימן שהמשקפיים משאירות לי, או משאירים, משקפיים משאירים. זה המשקפיים שלי, למי שככה זוכרת, וגיליתי שעלה לי המספר ואני צריכה להחליף. ואם אתן שואלות את עצמכן איך גיליתי, אז הייתי עם עדשות ראייה ואמרתי יואו, בא לי לראות כאילו ולשים איך אני רואה עם עדשות ועם משקפי ראייה. ופעם כשעשיתי את זה ראיתי מטושטש, והפעם כשעשיתי את זה ראיתי עוד יותר טוב, ואז כאילו קלטתי שלרחוק הראייה שלי הידרדרה עוד קצת, וזה סופר מבאס. אז אני צריכה להחליף את העדשות במשקפיים האלה, ואני קצת מתלבטת. המשקפיים האלה מקרולינה, אני מאוד אוהבת את המסגרת, אבל אני לא בטוחה על העדשה עצמה, היא מספיק איכותית. אם יש פה מישהי שמבינה ככה קצת יותר טוב ממני, אני אשמח לשמוע את דעתכן, תגידו לי מה אתן חושבות. העניין הוא שהמספר שלי עדיין עולה, המספר שלי לא יציב, חשבתי גם לעשות לייזר וכאלה, אבל הבנתי שהמספר צריך להיות יציב, ואצלי זה כאילו רק ממשיך לעלות כל חצי שנה, שנה בערך. ככה שאני לא יכולה לעשות לייזר, ואני צריכה להמשיך עם המשקפיים, אז אני כאילו מתלבטת אם לקנות עדשות יותר איכותיות, או שהעדשות של קרולינה הן כן סבבה. מי שככה מבינה בזה, אני ממש ממש אשמח שתגידו לי. זהו, חוץ מזה אני קניתי מצרכים להכין עוגיות שוקולד צ'יפס, זוכרת את עוגיות נוטלה שהכנתי, יש על זה גם סרטון, אני אקפיץ פה לינק. זה עוגיות סופר טעימות, ופתאום היום אמרתי יום, מלא זמן לא הכנתי את העוגיות האלה, וממש בא לי עליהן, סופר טעימות.
מחמאות וזה כיף לבוקר. אז קניתי עכשיו בסופר מצרכים ומחר אני אכין. אני חושבת שאני אצלם אולי איזה IGTV כזה, כי ביוטיוב יש לנו כבר את המתכון ובאינסטגרם זה כזה קליל וכיפי, אז נראה לי שאני אצלם. וזהו, אני עכשיו צריכה ללכת לעשות איזה עבודה שיש לי ללימודים, ללכת להתקלח כי השיער נראה זוועה, ואני אחזור אליכן מחר. היי, אז חזרתי עכשיו מהמכללה, היה לי יום ארוך יותר מהצפוי כי בסוף נשארתי במכללה יותר ממה שתכננתי, והאמת שאני ממש נחמד ומציתי, סתם. האמת שאנחנו חוזרים ללמוד פרונטלי בעוד שבוע, אז כאילו יש אישור וחוזרים ללמוד ולא צריך תו ירוק. אני לא יודעת מה אני חושבת על זה, אני אגיד לכם את האמת. עכשיו בדרך מהמכללה צערתי לקחת את החבילה שהזמנתי באסוס. האמת שהזמנתי פה שתי זוגות נעליים, סנדלים שאני עכשיו אראה לכם, ותיק שאני מקווה שיהיו כמו שאני רוצה שהם יהיו. אז בואו נפתח את זה ביחד. אז זה הסנדלים שהזמנתי, אני כבר עם דוד על הרגל. אני יודעת שהדעות ככה די חלוקות על הסגנון הזה, אני ממש אהבתי, אני מקווה שרק המידה תהיה לי טובה, אבל ראיתי כזה באינסטגרם שממש חצי אהבו וחצי לא, אז לא יודעת, בואו נראה אם אתן אהבתם. אז הזמנתי גם בצבע בז', צבע בז' הזמנתי חלק כמו שאפשר לראות, ואת השחורות הזמנתי עם המעוינים האלה שיהיה ככה טיפה יותר מגוון. המחירים ממש יחסית זולים, אני כבר לא זוכרת כמה זה בדיוק עלה, כל החבילה לדעתי 190 משהו כזה, ובארץ המחירים ממש מוגזמים על הסנדלים האלה. עכשיו אני יודעת שזה טרנדי ושזה לקיץ הקרוב, ואני לא רואה סיבה להוציא 200 שקלים על סנדלים כאלה, אלא אם כן זה היה מאור, אבל מה שאני ראיתי בארץ גם לא היה מאור וכאילו גם היה יקר. והוספתי את התיק המתוק הזה שהוא ממש ממש יפה, והסגנון הזה מאוד באופנה עכשיו, ותכלס הוספתי אותו כדי שהמשלוח יצא פשוט בחינם, אז לפעמים זה יוצא כשמוסיפים פריט וזה כאילו יוצא בחינם. אז בואו נמדוד את הסנדלים, נראה איך המידה. טוב, אז מדדתי אותם, תקשיבו, המידה בול, הן מרגישות ממש ממש נוחות, אני כמובן לא יודעת, כאילו רק ממדידה ראשונית הן מרגישות נוחות. בואו תראו איך הן נראות במראה, על הדרך תראו את הלוק שלי של היום. לבשתי חולצה מזרה, אני מאוד אוהבת את הבד שלו, הוא כזה טיפה עבה, עם מכנסיים מאסוס, המכנסי חרישה שלי, והנעליים, וואי, אני עפה עליהם ממש. המידה טובה, הן מרגישות ממש ממש נוחות, המחיר נגיש. טוב, אז הנה הסנדלים, הבז', גם המידה ממש טובה. אני יודעת שיש מצב שאתן לא רואות כבר כל כך טוב. כבר נהיה טיפה חשוך, אבל אני מרוצה ברמות. אני אשאיר לכם בתיבת המידע לינקים, כדי שתוכלו לרכוש גם. התיק, אני קניתי את האחרון, ממש איך שהוספתי אותו לסל, אז הוא אזל מהמלאי, אז אני אבדוק אם הוא חזר במקרה. אבל נראה לי שכבר אין, אז אני לא אשאיר לינק. אבל אני אשאיר לכם לסנדלים, ובכללי, יש לינק לכל ההמלצות שלי מאסוס. יש שם מלא פרטים שווים, אני כל פעם מעדכן. זה לעונה, לקיץ, לאביב, אז תיכנסו ותציצו, יש שם דברים מאוד מאוד יפים. וזהו, אני חושבת שאני אסיים את הוולוג הזה פה, אני מקווה שנהניתן. אם במקרה אתן עדיין לא רשומות לערוץ, זה הזמן להירשם, להפעיל את הפעמון שלא תפספסו שום סרטון, לעשות לייק, להשאיר תגובה, תספרו לי אם אתן אוהבות את הנעליים או פחות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.